נקרא. דבר אחר, היה שרה אשתך, הם לא שאלו אותו איפה היא נמצאת עכשיו. הלכה למקווה, הלכה, מה אכפת לכם בכלל איפה היא הלכה? היה שרה אשתך, איפה המחשבה שלה נמצאת, איפה? האם היא בקניונים? האם היא בפאות הגולשות? איפה היא? איפה היא נמצאת שרה? איפה המחשבה שלה? מטיילת עם העגלה, עם הפאה עד כאן? איפה היא נמצאת? היה שרה אשתך, איפה הראש שלה מונח? בתורה, בקדושה, ביידישקייט? או שהראש שלה מונח בעולם הזה, באייפונים, באינטרנטים, הולכת, רצה, מחפשת, עושה הקפות בקניון מלכה? איפה היה שרה אשתך? מישהו שאל אותי, הוא מצא פאה נוכרית, האם צריך להכריז השבת אבדה? מה אתם אומרים? משה, מצא פאה נוכרית. וואי, אתה מחמיר ביותר. שרוף אותה עם האישה. אחרי זה שורפים גם את זה שאתה מוציא להורג גם. מה פתאום? מה לשרוף אותה עם האישה? אדם מצא פאה נוכרית ברחוב. סיפור אמיתי, קשר אליי לפני 3 ימים. מצא פאה נוכרית בגבעת המפטר. עכשיו, האם יחזיר או לא יחזיר? יעשה שלט או לא? אני אמרתי, חייב לעשות שלט. ודאי שחייב לעשות שלט, זה ההלכה, חייב לעשות שלט. למה? מחתית הרבים. מי מחתית הרבים? איזה מחתית הרבים? מי אמר לך בכלל? אפילו פאה ארוכה הוא חייב להחשיב אבדה. קודם כל, יביע עומר בחלק ב' סימן ג' באבן העזר, הרב מתיר לאלמנה וגרושה ללכת עם פאה. אז מי אמר לך שלא אלמנה וגרושה נפלה? אז אתה חייב להחזיר. סוף סוף יכול להיות אלמנה וגרושה. שנית, יכול להיות שמדובר פה על אישה מאחינו האשכנזים שהיא כן סומכת. אז מה אתה? אתה נהיית עכשיו צדיק על חשבון אחרים? מעיקר הדין, אם לא תחזיר, עברת לאו דאורייתא של לא תוכל להתעלם. מה אפשר לעשות? ולכן צריך אדם לראות אם משהו, אם הוא מצא עכשיו, לא רוצה להגיד איזה מה, אבל איזה משהו שאי אפשר רק לעשות איתו עבירות. אי אפשר בכלל, אין מציאות לעשות איתו מצוות, ואין היתר בשום צד ואופן, זה לא יכול להחזיר. מחטיא אותו, מכשיל אותו. אסור לו לגנוב, אבל הוא לא צריך להחזיר. אבל כאן זה פאה שאפילו הרב עובדיה, שהוא גדול המחמירים בסוגיה הזאת, הביע עומר חלק A, סימן A באבן העזר. הרי סוף סוף בחלק ג' בחלק ד' סימן ג' הוא מתיר לאלמנה וגרושה. ולכן כיוון שיש צד לומר שזה נפל לאלמנה וגרושה, או מדובר על אישה שבבית שלה היא הולכת עם פאה, היא לא יוצאת לרשות הרבים, יש לה ילדים גדולים, היא לא רוצה שהילדים הגדולים שלה יראו אותה עם כיסוי ראש, לא נעים לה, לא נוח לה, היא רוצה ללכת בארבע עמות שלה עם פאה, כשהיא יוצאת מהבית בחיים לא עם פאה, שמה כובע, זה מותר להחזיר לה, מה יש בזה? אבל לבוא ולהיות צדיק ולהגיד לא, אסור להחזיר, אשרוף אותה עם הפאה שלה, זה חומרה יתרה, הייתי קורא לזה. דבריך תמוהים מאוד וצריכים עיון, משה.